אומרים יש לה ארץ, ארץ שורת שמש, היה אותה ארץ, איפה אותה שמש? אומרים יש לה ארץ, עמודי השבעה, שבעה כוכבי לכת צצים על כל גבעה. ספי, לכמה מילים למזכרת לקראת יום ההולדת ה-40, שבהחלט זה גיל מאוד משמעותי, וכמה מילים למזכרת. ספי, אני גאה שזכיתי בבן אוהב ומסור כמוך, מסור למשפחתך הגרעינית, וכמובן למשפחה שבנית יחד עם מירב זוגתך, והבנים המקסימים אבי ופועם. מגיל צעיר סימנת לעצמך יעדים, ואכן בכולם עמדת, והעתיד עוד לפניך. אני מאחלת לך שתגשים את כל משאלות לבך ואת כל היעדים שהצבת לעתיד לבוא. ספי, אני מאחלת לך הרבה אושר עם מירב הנהדרת, ושתזכה לגדל את ילדיך בהצלחה כפי שאתה הגשמת אותה, בכל טוב, בכל אשר תפנה. אמא אוהבת. ספי קלט, אבא מדבר עליך כפי שאתה רואה. זה חלפו כבר 40 שנה מאז שהגחת לאוויר העולם. היית תינוק יפה תואר, פרי של אהבה גדולה של ההורים שלך, ואני מוסר לך את אהבתי הגדולה והתפעמותי מהישגיך והתגעבתי עליהם, ואני מאחל לך שתעבור את השני שיא שנותרו לך בחיים בלא פחות הישגים אשר לך עד כה, ואפילו יותר מכך. ולך ולמשפחה, וכל טוב. אבא. על כל גבעה. אולי כבר אליה, ודאי תליטה סיבה. דבר בשבילנו, אדוני, לא ציווה. אולי כבר אליה, ודאי. ספי, אתה רואה? איפה אנחנו הגענו? זוכר, אדר 16. אתה זוכר שעמדנו פה? כל אחד שעמד פה למחבואים והיה עומד ככה פה? פה אנחנו התחלנו. פה החיים שלנו התחילו. תראה, תראה, כמעט שלא השתנה פה כלום, ספי, תראה. תבוא דור, עוד היו פה, שינו אותם כשעוד שאנחנו היינו פה. טוב, אני לוקח אותך לסיבוב עכשיו בכל הבניין. הנה הדירה שלנו. פה קומה שנייה. איפה שמצביע פה, קומה שנייה. והדירות שלנו. היינו משחקים פה כדורגל, היינו מעמידים שער אחד פה, שער אחד מאחוריי פה, וזה היה המגרש שלנו. הם משחקים פה טניס, כדורגל, כדורסל. הכל נשאר כאילו אותו דבר. הוסיפו קצת פרחים, אבל נשאר אותו דבר, פחות או יותר. ספי, אח שלי היקר. גיל 40, זה לא הולך ביחד. זה לא הולך... זה לא הולך ככה סתם. זה כבר חתיכת גיל. זה משהו כמו חצי, לא? ככה אומרים. שתצליח, בריאות הכי חשוב, לשמור על עצמך, שתצליח הרבה הרבה יותר ממה שהצלחת ב-40 השנה הראשונות שלך. אוהב אותך מאוד, ספי. ביי, תהנה. עשה חיים במסיבה הזאת שלך. ביי. ספי, אחי היקר, הנה חלפו להם 40 שנה מיום הולדתך, שמתוכם 26 שנים שאני זכיתי וזוכה להכירך. 26 שנים שאני רואה אותך לא רק כאח, אלא בהמון מקרים בעבר ואף בהווה, דמות של אב שני שהתבטא במיוחד בילדותי, שדאגת לי, הקדשת לי המון, בילינו ביחד לא מעט, עם חבריך, בים, בהצגות, בסרטים, ואף בהכנה בשיעורי בית, במתמטיקה במיוחד, שלא גילית כלפיי סבלנות יתרה. לגבי ייעוץ לחיים, זה עוד מרכיב בראייתי אותך כאב שני, אשר מנסה לכוון למקומות הנכונים, להראות אופקים אחרים, שינויים ואף הענקת מוטיבציה. בעקבות מעברך לארצות הברית לפני 8 שנים ו9 חודשים,
יחסינו התמתנו, והיו זמנים שלא דיברנו, תקופה לא קצרה. אך לרגע לא הפסקתי לאהוב אותך מאוד ולהעריך אותך על האכפתיות שלך והמסירות שלך כלפינו וכלפי מרב הילדים. אינני חייב לציין את הערכתי והתפעלותי מחריצותך ומשאיפותיך. מצאת עבודה מכובדת, בנית בית יחד עם מרב והבאת לעולם ילדים מדהימים שזכו וזוכים לאבא כמוך, שמי כמוני יודע זוכים ועוד עסקו רבות להמון אהבה, מסירות, נתינה בדרך המיוחדת שאתה יודע להעניק. ולסיום ספילה, המון מזל טוב, אושר ואושר, ושתמשיך לשאוף לגדולות, והלוואי שכל חלומותיך יתגשמו ביחד עם מירב הנסיכים הקטנים. מזל טוב, אוהב אותך מאוד. נשיקות. היי ספי, happy birthday, happy 40th birthday, יום הולדת שמח, שנת 40, עד 120. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Sefi. Happy 40th birthday, Sefi. Sefi, אתה האחיין הראשון שנולד לי. ילד בן 40, מותק של בחור. מזל טוב ליום הולדת 40. שנראה אותך יותר, שנוכל לחוות את החוויות המשותפות. היה לנו כיף יחד בארצות הברית. וכן ירבו. ספי, מזל טוב ורוב אושר ליום הולדתך מכולנו. ספי, המון מזל טוב ליום הולדת 40 שלך. אתה בן 40 הכי צעיר שאני מכיר, ואנחנו מאוד אוהבים אותך בן דוד, ובמזל טוב. אהלן ספי, שלך המון המון מזל טוב, יום הולדת 40, כבר גיל מכובד. תמשיך ליהנות עם משפחה ולעשות חיים, ליהנות מהחיים כמו שאתה יודע, וגם שנראה אותך קצת יותר, שגם אנחנו נוכל ליהנות מהמשפחה שלך, וזהו, שיהיה המון מזל טוב. היי ספי, שיהיה לך המון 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 מזל טוב, המון אושר ואהבה, ונשמח להכיר את המשפחה שלך, אני עדיין לא ראיתי אותם. זהו, הרבה הרבה אושר ואהבה, והמון מזל טוב. עם יני ומיאל. המון מזל טוב. שלום ספי, מדבר אברהם. אני מאחל לך לשנת ה-40 ליולדתך מזל טוב ושפע ברכות. ועבודה פוריה, ושתגבל את ילדיך למעשים טובים ולברכות, ומקווה שהכל טוב אצלך. I'm going to stuff my head in a cake. Why? Because I want to be famous. Aha, and how will that make you famous? Because we're going to put it on clips. On your marks. Get set. Go, go. Have a look in your mirror. Look at it. Happy birthday. We wish we could be with you to celebrate this amazing day. We hope that your 40th is fantastic, and hopefully at least for your 50th we'll be together. We miss you, we love you, wish we were there. Bye. Tefi, הרבה מזל טוב, הרבה ברכות, יום הולדת מאושר. ושיהיה לך כל מה שאתם מאחלים לעצמכם והרבה אהבה מאיתנו. היי ספי, אנחנו מאחלים לך ליום הולדת הגדול הזה הרבה הרבה שנים מאושרות, שיהיה לך טוב עם המשפחה שלך הנהדרת. חבל שאנחנו לא יכולים להיות איתכם, אבל אנחנו איתכם ב...